אם במקרה עלה לכם לראש רעיון לבנות או לשדרג את האתר, אנחנו כתובת מצוינת עבורכם. האתרים שלנו מותאמים באופן מושלם למנוע חיפוש בגוגל. וזה לא משהו שפשוט להגיד, כי בשביל להתאים אתר למנוע החיפוש הפופולרי בישראל, צריך שהאתר יהיה מותאם לטלפונים סלולריים באופן מושלם. שהוא יטען במהירות ושהוא יהיה מונגש לבעלי מוגבלויות ועוד ועוד ועוד. בנוסף, אתם רוצים שתהיה לו מערכת ניהול פשוטה ונוחה לתפעול, אתם רוצים שהוא יהיה מוכן מהר, בוא נגיד תוך חודש, וברור שהוא יהיה מהמם, והכי חשוב שיגרום לגולשים שמבקרים בו להסתקרן ולרצות ליצור איתכם קשר. וכמעט שכחתי, אתם לא רוצים לשלם הרבה, נכון? אז אני רוצה להציע לכם הצעה שיהיה לכם מאוד קשה לסרב לה. שלמו על פרסום האתר בלבד, וקבלו את האתר ללא תשלום. דברו איתנו.